שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי וזה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-21 או ה-22 לאוקטובר ל-28 באוקטובר 2017. מה יש לנו השבוע בשמיים? אז ככה, קודם כל כוכב מרס, כוכב האנרגיה הזכרית, כוכב שאחראי על כל הפעולות האגרסיביות, היצריות שלנו וגם על הרבה עשייה, הליכה קדימה ויצירה, חתירה קדימה, נכנס למזל מוזניים, המזל ההופכי שלו. מרס לא מרגיש טוב במזל מוזניים, לפחות לפי האסטרולוגיה העתיקה, ולפי האסטרולוגיה המודרנית, מרס במוזניים נאבק עבור הצד השני הרבה פעמים. כלומר, אם אנחנו מדברים על אנשים שנלחמים, אלה יהיו אנשים שנלחמים לשלום. אם אנחנו מדברים על אנשים שרוצים לקדם אינטרסים, הם יבינו את האינטרסים של הצד השני, הם יבינו מאיפה הצד השני בא, והם יכולים להביא בוא נגיד לתוצאות הרבה יותר מאוזנות והרבה יותר שוויוניות במובן החיובי והטוב של המילה. במובן הפחות חיובי, אם המרס הזה לא מאוזן, אני יכול לפעול למען כולם אבל לא לפעול למען עצמי, לבטל בעצם את הצרכים, את הרצונות ואת המאווים האישיים שלי לטובת מה? לטובת מילוי אלו של אחרים. אז כשמרס נכנס למוזניים בשמיים, כולנו הופכים להיות טיפה יותר דיפלומטיים, טיפה יותר נחמדים, טיפה יותר מבינים, טיפה יותר סובלניים, מוכנים יותר להתפשר. אבל צריך גם לשים לב שאנחנו ממשיכים לקדם את מה שבאמת חשוב לנו. צריך לשים לב שאנחנו ממשיכים להיות קשורים אל עצמנו ואל הרצונות שלנו ואל הצרכים שלנו, ולא שמים את אלו של אחרים לפני שלנו. השמש ב-23 לחודש נכנסת למזל הקרב. מזל טוב לכל הקרבים. השמש תשעה בקרב כחודש ימים, כמו שהיא שועה בכל מזל, והיא מביאה איתה גם למי שאינו מזל הקרב איזושהי אפשרות להסתכל על היצירה וההוויה האישית שלנו. השמש מדברת על האור שקורן מאיתנו כבני אדם בעולם, על הזהות האישית שלנו, על היצירה שלנו פה בעולם, על החותם שאנו משאירים אחרינו. וכשהיא נכנסת לעקרב, זה גם זמן של סופים והתחלות, כלומר זמן שבו אנחנו יכולים לחוש שהגיע הזמן לדחוף את עצמנו מהרחם הישן אל תוך העולם החדש מצד אחד, ובאמת לעבור איזושהי סקאלה, איזושהי רמה לרמה אחרת, לעבור התפתחות. וגם אנחנו יכולים לחוות משברים, יכולים לחוות משברים שהם נותנים לנו להבין שבעצם הגיע הזמן שנתפתח, שנתקדם הלאה. גם אם אנחנו לא חווים משברים, גם אם אנחנו לא חווים שינויים, זה זמן שבו אנחנו יכולים להתעמק יותר, להבין יותר מדוע אנחנו עושים מה שאנחנו עושים, איך כדאי לעשות אותו, מה חשוב לנו בדיוק במה שאנחנו עושים, למה זה כל כך חשוב לנו. יש פה העמקה בעצם של התובנות, של הצרכים הרגשיים, של המניעים שבעצם מניעים אותנו להיות מי שאנחנו בגלגול הזה. ב-24 מתחילים לנו שלושה ימים של מהלכים ירחיים שהם קצת מעצבנים. 24 הירח אומנם בקשת, שזה ירח מאוד כיפי וחופשי, אבל הוא בצמוד לשבתאי. כשהכיפיות החופשית צמודה למורה הזקן והנרגן, זה כאילו בא לך נורא לעשות כיף, אבל כל פעם המציאות נותן לך סתירה בפנים ואומר לך, לא, עכשיו צריך לעבוד. אם לא תעבוד, לא יהיה לחם. אז ביום הזה של ה-24, קודם כל להגיד לאותו מורה זקן שנמצא בתוך כולנו, רגע שקט, אז לא יהיה לחם, נאכל עוגות. אני לא זוכר מי אמרה את זה, מריה טונט אמרה את זה כמובן. אבל בקיצור, צריך להגיד לקול הביקורתי בפנים ב-24, תהיה בשקט חביבי, הכל בסדר, אני מודה לך על זה שאתה מחזיר אותי למציאות ומראה לי את מה שיש לפניי, אבל אל תוריד אותי למטה, אל תדכאני ותן לי לחיות את חיי בשלווה. כלומר, להיות הרבה פחות ביקורתיים גם כלפי עצמכם, גם כלפי אחרים ביום הזה, ויותר משוחררים, יותר לזרום. ב-25 הירח הזה
יהיה כבר בגדי היותר חמור, אותו מורה זקן ונרגן. עכשיו הירח שמה, אז ההשפעה הזאת מגיעה מהירח, אבל הוא במרובה למרס. אז זה בכלל יום שאנחנו יכולים להיות לא רק קשים עם עצמנו רגשית מדי, אלא גם כועסים מדי, וגם להיכנס לקונפליקטים. אז להיזהר מעצבים מיותרים ביום הזה, וב-26 פחות או יותר אותו דבר. סליחה, מה קורה פה? ככה זה כשעושים וידאו עד לפני ששתית את התה שלך הבוקר. שזה טעים משהו. רגע, עוד אחד. משהו. אתם חייבים לנסות. זה כמו מיל של ויזוצקי, אני מקבל שקל על כל שקית שאתם תקנו. טוב, הקיצר, חזרה לענייננו. הירח יהיה בצמידות לפלוטו. הוא עדיין בגדי, ב-26 הוא עדיין בגדי, אבל הוא צמוד לפלוטו. זה יום שאותו כעס של אתמול יכול להפוך לזעם, אנחנו יכולים להיות הרבה יותר דרמטיים, יכולים קצת להוציא דברים מפרופורציות, אז ב-26 לשים לב לזה. זה יום מצוין דווקא לדברים אינטימיים, לדברים מיניים, לתובנות פסיכולוגיות, קצת להיכנסות פנימה. ב-27 יש שיא של תהליך שאנחנו נרגיש אותו לאורך כל השבוע. השמש נצמדת ליופיטר, תהיה מדויקת ב-27, ולאורך כל השבוע אנחנו כבר נרגיש את ההצמדות הזאת. מה זו ההצמדות הזאת ליופיטר, בין השמש ליופיטר? מה היא מביאה? היא מביאה איתה הרבה שמחה, היא מביאה איתה הרבה אופטימיות, היא מביאה איתה הרבה כוח, היא מביאה איתה רצון בחופש ובהתרחבות, ובהרחבת אופקים, ובלקחת את החיים האלה כהרפתקה, ולצאת מאזור הנוחות שלנו ולעשות. אז קודם כל, זה שבוע שיכול להיות מאוד אופטימי, זה שבוע שיכול להיות מאוד כיפי, זה שבוע שכדאי שאנחנו נתייחס אליו כמה שיותר, אני יודע שאנחנו אחרי החגים, אבל כמה שיותר כחופש. החיים שלנו הם מתנה, וזה ממש אספקט שמזכיר לנו את זה, שמזכיר לנו שהחיים שלנו הם מתנה. מה יכול להיות פה קצת מסוכן? שאנחנו נתרחב יתר על המידה. תמיד שאנחנו רואים אספקט יופיטרי, מה שאני אומר ללקוחות שלי, זה תיזהרו. תיזהרו, תזכרו שאתם פה יכולים להתרחב, ולהתרחב זה דבר נפלא, אבל אם אתם תיקחו יותר מידה על הכתפיים שלכם, אתם מה זה תוצ'ו, זה יתיש אתכם, יהיה לכם יותר מידי מה לעשות, אתם לא תספיקו, תוכלו להחזב את עצמכם וגם כמה אחרים בדרך, לא כדאי. לא להיות יהירים, לא להיות בטוחים מדי בעצמנו, לא להיות אופטימיים מדי, לא להיות רבתניים, להישאר צנועים ומפוקסים ומקצועיים בכל מה שאנחנו עושים. השמש זה מה שאנחנו עושים, אז במיוחד בעניינים של עבודה ויצירה, לשים לב לעניין הזה השבוע, ואם שמים לב, זה יכול להיות מקסים ונהדר. ב-28, יום אחרי זה, עוד תהליך שאנחנו כבר נרגיש לאורך כל השבוע, מגיע לסיוע ב-28, ונוס במרובה לפלוטו, כשוונוס, כוכב מערכות היחסים, האהבה, הכסף, הסיפוק, במרובה לפלוטו, אנחנו יכולים לחוות שינויים פלוטו, התפתחות פלוטו, מאתגרים מרס, בנושאים של עבודה, של הכנסה ושל מערכות יחסים. ובכלל באיך שאנחנו מספקים את עצמנו בחיים. ולכן בשבוע הזה אני הייתי מאוד אומר לכם, תיזהרו, שימו לב במערכות היחסים שלכם. אל תיכנסו לריבים על שטויות. כנ"ל בעבודה, אל תיכנסו לריבים על שטויות. צאו מהדרמה, תהיו טיפה יותר מרוחקים מהרגש השבוע, טיפה יותר מרוחקים וטיפה יותר הגיוניים. להסתכל על הדברים האסטרטגיים, לא לתת לרגש לשלוט בנו השבוע. ובמידה וכן מתרחשים שינויים, אז כל הזמן לזכור את האספקט האסטרטגי, שבו אנחנו רוצים להיות מאושרים יותר בטווח הארוך. לא רק לקבל את מה שבא לנו בטווח הקצר. אז בנושאים של הכנסה ומערכות יחסים, זמן של שינויים, זמן של טורבולציה ומזג אוויר קצת סוער, שצריך באמת לשים לב בעיקר על עצמנו, וגם כשאנחנו פוגשים את אותה דרמה לא פרופורציונלית מצד אחרים בחיינו, להיות אלה שיודעים לשים את זה בשקט בצד ולא להחזיר אש. אז זה פחות או יותר מה שהיה לי להגיד לכם, כמובן לקורסים, לשיעורים פרטיים ולייעוצים אישיים, אני אשמח לשמוע מכם, וזכרו, כל לייק שלכם, כל תגובה שלכם על הסרטון וכל שיתוף מאוד עוזרים לי להראות את הסרטונים האלה לעוד אנשים, וזאת התודה הקטנה שלכם
על בעצם הסרטונים החינמיים האלה שאני מייצר, ואני מודה לכם על כך. אז שיהיה לנו שבוע מצוין וכיף של שבת אם אתם רואים את זה היום. כאן בועז פיילר, להתראות.